די, בנות, זה לא רציני, חייבים להתחיל לדבר על הסרטון סוף שלב א', זה לא הגיוני, אנחנו כבר 7 חודשים בזה, בואו נשקיע בזה. 10, בסדר, לא משנה, אותו קונספט. תקשיבו, עשיתי מלא רעיונות באקסל, יש לי ממש מלא רעיונות. בנות, תתבגרו, כל אחת תציע רעיון ונעשה הצבעה. אוקיי, סבבה. באמת, שלי לליאור ולמעיין הרעיון. הן לא כל כך טובות, אני יודעת, ואין שום טעם ללמוד שאף אחת לא שומעת, אבל אנחנו כן לומדות בדרכים קצת משונות, ככה אנחנו קצת מוזרות. כל בוקר לכיתה אני אגיע בדרך כלל שפוכה, את אף אחד זה לא מפתיע. בתרגולים אצל ליפז הורגת את המטופל, מה זה משנה אם לא נתת חמצן? אז אם רע ואין כבר כוח ונמאס לך כבר לטרוח, אי אפשר להירגע ואסור לנו לשכוח ששלב ב' עכשיו בפתח, הוא הולך ומתקרב. אני עדיין לא קיבלתי נסיעות עכשיו אפריל, כי אנחנו כפם ירקון מסיימות שלב א', כן אנחנו כפם ירקון מסיימות שלב א', כי אנחנו כפם ירקון מסיימות שלב א', כן אנחנו כפם ירקון מסיימות שלב א', א', א'. וואו, איזה רעיון. כשהיה לי רעיון יותר טוב, משהו שיגרום לנו כולנו להזדהות עם ככה סוף שלב א', אז בואו תראו מה אני חשבתי. לאן הגעתי? מגיעה לבן 30 מחוסר הכרה בדרום תל אביב ברחוב. דרום תל אביב, מה השעה? 3 בצהריים כמו עכשיו. 3 שמשי, כזה אינדקס חזק, כאילו להישרף או כזה בטוח? רגיל. אוקיי, סבבה, אני מגיעה, יש אנשים מסביבי, מאפיה, אנשים עם סכינים, אבנים, משהו מסוכן, כלבים? לא זיהית דבר כזה. אוקיי, סבבה, האדמה היא מישורית, כאילו גושית, יש לי סכנה לבורות, משהו בולעני, משהו כזה. יכולה לגשת. מה המרחק מהים? יש לי סכנה לצונאמי, איך השמיים נראים? זה בטוח? כאילו, אם אני נכנסת, אין לי סכנה הכל טוב. יש לי בטיחות, זה מה שחשוב. יש לי בטיחות. אפשר לגשת. אוקיי, סבבה, בואי ניכנס. אוקיי, רגע, הברית שלי. מכיר את אנשים מכל 5 עד 6 שניות והאזנות. רגע, שטיפה, רגע. שנייה, איפה הסליים? רגע. מכיר את אנשים. טוב, בוא נראה אם יש קרה, מגיבה לי. יש לי דופק? לך? נו, לא. יש לו דופק? לא. יופי, מעולה, סבבה. טוב, נשימה, הוא נושם לי? לא. אוקיי, מעולה, בסדר. תחי... חכו רגע, שקט שנייה. רוצות לשמוע מה אני כתבתי? יש לי ממש רעיון טוב. חכו רגע. סבבה. הגענו לסקר היום את קורס הפרמדיקים של מרחב ירקון. מדיווחים שעלו מהשטח הבנו כי התנאים הם מחפירים. ובכלל לא לוקסוס. נראיין כעת את אליאן, חניכה בקורס. אם אני בטלוויזיה? אכן. ספרי לנו, האם זה נכון שאתן לומדות רק מסרטונים והמדריכות לא עושות כלום? ממש לא נכון, ככה יונית. בעצם אנחנו לומדות כל יום עד 7, מדריכות נשארות עד מאוחר, יש לנו תרגולים ליליים ויש לנו גם מדריכים אורחים כל הזמן. בואו נעבור ונראה בלייב מה קורה בכיתה. בואו נראה לך. לדרכי האוויר שלי.
שכבה שעוקפת את ה-upper airways, שעוקפת את חלל הלון, הנתיב הכירורגי הזה מבוצע קושמרו בברמיקום. בצוואר, במצב חירום הטרקסטום. כעת נעבור לתרגולי הכיתה, כשנאמר לי שמתרחשים כל יום מ-4 עד 7. אז בוא אני אראה לך. תיקון, כל שבוע בשעות שונות. מה זה? 1 AVL V5 V6 2 3 AVF. אפשר לעשות ימני אחורי? נו, אז מה את עושה? אוקיי, רגע, אז אמרנו שהוא לא נושם בכלל? לא נושם. לא נושם בכלל. בסדר, אוקיי, אז הוא לא נושם, אז הוא נראה לי, הוא צריך אינטובציה, זהו, הוא צריך אינטובציה, בסדר. מעיין, תביא לי, אני אחליף אותך, את בינתיים תפתחי לי ציוד אינטובציה. אני צריכה את הציוד אינטובציה בצד ימין, ימין זה טוב, פה זה ימין. בסדר, תפתחי את הציוד אינטובציה, בינתיים אמרנו שהוא לא נושם, נכון? יופי, אז לא צריך להנשים אותו. יופי, פתחת את הציוד? מצוין, יופי, זה אני צריכה עכשיו. עכשיו אנחנו לוקחים את הלרינגוסקופ ביד ימין, מעולה, ותנתקי לי בינתיים את האמבו, את הדבר. את האמבו? נו, תנתקי את זה. ואני צריכה טובוס, טובוס, איפה הטובוס? הנה הטובוס, הנה הטובוס, בסדר, רגע, זהו, עכשיו טובוס בשמאל. בינינו, את שמחה שזה השירות שבחרת בו? לא, תעצרי את זה, אני לא הסכמתי לעשות סרטון תדמית למד"א. וואי, דורון, זה ממש מצחיק, כמעט כמו המרווח הבנטאי. למה דווקא? חשבתי שזה ממש מצחיק. טוב, בנות, תקעו דקה. תודה. יש לי רעיון שלא מבייש אפילו את המפיקים של נועה קירל. אין מצב. לא יקרה. פתיינית, שום סיכוי בעולם שאני רוקבת. פעם אחרונה שאני רקדתי במסיבת סידור, זה לא קורה עוד פעם. טוב, בנות, נראה לי כולנו יכולות להסכים שחוץ מלנוי זה לא מתאים לאף אחד. בנות, ליאור פרי מתוק מתקשרת, חכו שנייה. הלו? בנות, במקום לבזבז את הזמן לסרטונים, אולי תסיימו כבר את שלב א'. אבל ליאור, סיימנו שלב א'. וואי, ממש טוב, תקעו דקה. ציוד, תנתקי את הדבר הזה. זה ממש קשה. בינינו, את שמחה ממש לא לוקסוס. לשכוח ששלב ב' עכשיו בפתח, הוא הולך